שלום חברים, אני רוצה לברך אתכם שהגעתם לעמוד הזה. אני ממליץ לכם בחום להפסיק את כל מה שאתם עושים עכשיו ולהקשיב לוידאו הקצר הזה, כי הוא הולך לחסוך לכם הרבה מאוד כסף וזמן בכל מה שנוגע לשיווק העסק שלכם באינטרנט מצד אחד, ומצד שני לגרום לכך שאתם תרוויחו הרבה יותר ממה שאתם כבר במילא עושים. תראו, חשוב לי מאוד שתדעו את האמת על שיווק בכלל ושיווק באינטרנט בפרט. אין שום מקל קסמים שיגרום לכך שיפול עליכם הרבה כסף. ובכדי להצליח צריך ללמוד מגוון דברים. אבל יותר מזה, חשוב שתלמדו אותם בסדר הנכון. כמו שאתם יודעים, אי אפשר לבנות מגדל גבוה בלי יסודות חזקים. וזה בדיוק הקושי שאני מזהה אצל הרבה מאוד משווקים באינטרנט. זה ממש לא משנה באיזה טקטיקה אתם בוחרים להשיג לקוחות לעסק שלכם. בין אם זה דרך פייסבוק, דרך דפי נחיתה, ניוזלטרים, דפי מחירה. בלי הבסיס של תקשורת נכונה ואיך לעשות זאת בסדר הנכון, אתם פשוט זורקים כסף לפח. ויותר חשוב, אתם מבזבזים את הזמן שלכם. המציאות בפועל מראה שמה שעושה את ההבדל הוא לא הפעולה הטכנית, אלא היכולת להעביר את המסר בצורה מניעה לפעולה. אז מה בעצם אני מציע לכם עם 0% סיכון מצדכם? אני מציע לכם קורס מקיף ומלא על שיווק באינטרנט עם התמקדות בנושא כתיבה שיווקית, שיגרום לכם להיות אפקטיביים ומסודרים בכל הפעולות שאתם צריכים לעשות על מנת לשווק את העסק שלכם באינטרנט. במהלך הקורס אני לוקח אתכם צעד אחר צעד ומראה לכם מה צריך לעשות על מנת שהמסרים השיווקיים שלכם יגרמו להכנסות. דמיינו את רמת הביטחון שתהיה לכם שאתם תבצעו פעולות אלה. בהמשך הדף למטה יש לכם פירוט מלא על כל מרכיבי הקורס ועל הבונוסים יוצא עד אופן שצירפתי אליו. בנוסף לכל זה, יש לכם אחריות מלאה על הקורס, כך שאם בתוך שבועיים מרגע ההצטרפות תרגישו שהקורס לא תורם לכם, שלחו לי אימייל ותקבלו החזר מלא ללא כל שאלות, כך שאני מוריד את כל הסיכון מכם לגמרי. חברים, אני כרגע לא יודע כמה זמן אני הולך לשמור את הקורס במחיר הזה, ואני יודע שהוא שווה הרבה יותר, בייחוד עם מגוון הבונוסים. העולם שייך לאלה שיודעים לזהות הזדמנויות ולקחת אותם מבלי להתמהמה, בייחוד שאין להם מה להפסיד. לחצו על הכפתור למטה ונתראה בקורס. להתראות.